אנחנו עומדים בפרשת עקב ואומרים בתורה ואתם הארצי נזבני השם. בשבוע הבא אז הנכם נכם נחמכם, שהקדוש ברוך הוא בעצמו עצמוס ומאוס מנחמכם. אז למה מתחיל מי? למה מתחיל מי? מי שבס נחמו? בוא נתחיל מהנכי הנכי מנחמכם. אז מה הסיפור בכל הזה? העניין הוא שקודם כל צריך עבד סתחתן ואתם מציר נזבני השם, שאנחנו נחו עמי הביא שאנחנו נגיד הקדוש ברוך הוא אנחנו רוצים את עצמוס ומאוס עבד סתחתן, וככה כל העבודה היא. אז קודם כל צריכים נחמו נחמו עמי לעורר אותנו לעשות תשובה ואתם מציעים נזבני השם, ואחרי זה נכי נכי מנחמכם. אם היה, אז למה לא נכי נכי מנחמכם בהתחלה? בוא נקח נכי נכי מנחמכם בהתחלה, בגלל היהודים לא יכולים לסבור כל כך גדול, כל כך גילויים שהנכי נכי מנחמכם מיד אחרי החורבן. אבל בכל זאת תשע באב זה יום, זה חודש החמישי מניסן, אז סופרים מניסן לא מתשרי. ניסן זה כל דיינים דלג על ההורים מקפיטל הגבויס, זה מלמי למטה, וזה עניין של נחמו קודם, בגלל נחמו זה התעוררות לעשות תשובה, ואחרי זה עושים תשובה ותן יתם הציין זווני השם, אחרי זה נכם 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 לכם. תשובה גם כן צריכים התעוררות מלמעלה. מישהו אחר עורר אותנו לעשות תשובה, או הקדוש ברוך הוא מעיר לכם לעשות תשובה, בגלל המזל שלנו רואים. כמו אלו התלמידים שעמדו עם רבי עקיבא או מישהו אחר, והוא ראה, אבל החמישה אחרים לא ראו, אבל מזל ראו. זה אותו דבר. למה פתאום אנחנו עושים תשובה? בגלל שיש לנו הירו תשובה, יש לנו, שמענו שוב ובן שווי בו. וזה כל העניין, וזה קשור גם כן לפרשיות שקוראים. פרשת ואסחנן זה עניין שמת נסחיניום, זה התעוררות מלמעלה, ובגלל זה אומרים נחמו נחמו עמי, זה שייך לגאולה גם כן. ואחרי זה יש עניין של תשובה, זה עניין של עקב. והיה עקב תשמעון, זה עניין של עקב, זה הדבר הכי קטן באדם. אבל איפה העקב הולך, ככה הראש הולך. בלי העקב לא יכולים ללכת. וגם העקב, אנחנו בוחנים את המים לראות אם המים זה יותר קר או יותר חם שהגוף יכול לסבול את זה, אז מניחים את העקב בפנים. וזה עניין של עקב, זה עניין של אתם מזעצים זווני השם. אז צריכים לדעת שכל ההפטרה זה עניין של גלות. למה? בגלל הם לא נתנו להם ללמוד תורה, ורק על מצוות לא יעשה אתה צריך לעשות, ללכת למסירות נפש,
אבל למצווה עשה לא צריכים לעשות מזה ללך למסירות נפש. אם רחמנא ליצלן לוקחים את התפילין ממישהו, אז הוא לא יכול להניח תפילין. לא צריך ללכת למסירות נפש. אבל המצווה לא יעשה סבלי צריכים ללכת למסירות נפש. אבל כל עניין הגלות זה בגלל שלא נתנו להם לקרוא בתורה. אז הם היו צריכים לקרוא את ההפטרה. אז אתם מציעים לזמן השם שיחליק וסיד משיחה, עקב. וגם כן רואים, מה אתה אומר השם שואל מאימך? כי אם לירו איסי. למה? כי לירו איסי, בגלל זה זה שייך לעגולה. אז איפה מקבלים את היכולת לעשות תשובה מיירו? זה הידי שויו מימוך. זה הישרוס את לילו, שהקוש ברוך שויו ממון יש לנו את הכוחות. לירו איסי זה עניין של יירו, וכל יירה נקרא יירה. יירה אילה זה יוד קי ווקי, היוד של יוד קי ווקי. יירה תתה זה אדנאי, יוד בסוף, זה שייך לירה אילה גם כן. כמו עקב יכול להיות ראש לגבי הראש, והכל נקרא יירה. אפילו שזה לא יירה אילה. אז בעזרת השם הידי עבודתנו בזמן הגלות, בזמן ההלם והסתר, נלך לקו הפני משיח צדקנו תקף מיד מהמשנה. יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד. יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד. יחי עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילום ועד.